באים לאתר הר גריזים, אני נתנאל אלימלך, אני מנהל את האתר בפועל מאז ינואר, רשמית החל מחודש אוגוסט האחרון בלעז. באופן כללי האתר הוא אתר של רשות הטבע והגנים כ-10 שנים, מאז 2012. כשאני אומר את זה, הכוונה היא לא באמת רשות הטבע והגנים, אלא המקבילה של יהודה ושומרון של רשות הטבע והגנים, שהיא בעצם קמת שמירת הטבע והפארקים בתוך מינהל אזרחי. לפני כן האתר נחפר במשך כמעט 20 שנה על ידי דוקטור יצחק מגן, הוא קמת ארכיאולוגיה הראשון, קצין מטה קמת, והאמת שאנחנו נוהגים לשים את החתימה בשנת 2000, אבל בפועל האתר הזה לא מפסיק להיחפר, רק אנחנו מדברים על מה שנמצא בתוך הגדר. מחוץ לגדר, בגדול, כל שיפוץ או הכנה שנעשית בשכונה השומרונית כמעט תמיד חושפת בחפירות הצלה עוד איזשהו נדבך, עוד איזה בית, עוד איזה מבנה, במה שהיום חוקרים קוראים לו העיר הר גריזים. הסיור היום יעסוק בעיקר בעיר הזאת, העיר הר גריזים, עיר מהתקופה ההלניסטית, גם החל מהתקופה הפרסית ועד עבור בתקופה התלמית והסלבקית. אני אשתדל לגעת בעיקר בפן הארכיאולוגי של העיר, של בעיקר המתחם המקודש שהיה במרכזה, אני קצת עושה לכם ספוילרים. לצערי קצרה מאוד העירייה, ומה שזה אומר, שאני לא אגע באברהם אבינו בשכם, אני לא אגע במעמד הברכה והכללה. בדיוק, מי שהיה בסרט עוד הספיק קצת לספוג את הדברים ככה אליו, מי שלא יצטרך להשלים, או אולי לשמוע את זה מדוקטור דוידסון. אחר כך בהפסקה. כן, אפשר גם באמת בהפסקה מי שהספיק, אנחנו נעשה עוד הקרנה של הסרט, ובאופן כללי, אם מישהו מרגיש שקר לו ורוצה לבוא קצת להתחמם, חלוטין אפשרי. ועם האמירה הזו, אנחנו יוצאים לדרך. הסיור בתל הרס שהיה אמור להיות, בשל מזג האוויר לצערי לא התאפשר, מדובר בגבעה שהיא לא הוכשרה לביקור, זאת אומרת אין בה איזשהו שבילים מסודרים, העלייה מאוד תלולה, המון בוץ והמון בורות, ובמזג אוויר כזה לא הייתה. מתחיל חפירת הצלה בגלל רצון של השכונה השומרונית, של החבר'ה מהקהילה, לבנות כאן בתים. זה בערך התקופה שבה הם עולים לכאן מהעיר שכם, שבה הם גרו עד אז. אז הוא מתחיל את החפירה, והוא מהר מאוד מגלה ממצאים בסדר גודל שהוא לא חלם עליהם. הרובע הראשון שהוא חפר נמצא מאחוריכם, בחלק הדרומי יותר של האתר. הוא מוצא רובע מגורים מהתקופה ההלניסטית, הוא מאוד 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 אופייני, אנחנו נגיע לאפיון הזה גם קצת אחר כך. ומשם והלאה בערך מתחילה חקירה. עכשיו הוא בעצם, יצחק מגן רוצה לבדוק בספרות, הוא אומר, מצאתי כאן אזור מיושב מאוד גדול, מה אני מכיר שאמור להיות על הר גריזים? אז הוא פותח את יוספוס פלביוס, כן, יוסף בן מתתיהו, קדמוניות היהודים, י' א', ואני מקריא. כשנפטר יוחנן מן העולם, הוא מדבר על יוחנן הכהן הגדול, ירש ידוע בנו את הכהונה הגדולה אחריו, גם לו היה אח ושמו מנשה. אנחנו מדברים על תקופתו של סוף השלטון הפרסי בארץ ישראל, דריווש, ותחילת השלטון ההלניסטי, אלכסנדר מוקדון. סנבלת קוטי לפי גזעו, וזה גם מוצא השומרונים, שנשלח כפחה לשומרון על ידי דריווש המלך האחרון, ידע שירושלים הייתה עיר מפוארת, ומלאכיה הסבו טרדות רבות לאשורים ולתושבי חילת סוריה, ושמח לתת לו למנשה זה את ביתו הקרויה ניקסו לאישה, כי מאמין היה שנישואים אלה ישמשו לו ערובה לחיבת עם היהודים כולו. אנחנו בסטטוס המדיני הוא כזה, ישנן שתי ממלכות חסות, או בפרסית פחוות, אחת לצד השנייה. פחוות יהודה, הפח המפורסם ביותר שלה היה נחמיה, ופחוות שומרון, שכולם מכירים אותה כפשוט שומרון. ומי הפח שלה? סנבלת. יוספוס מצייר את סנבלת כאדם שהוא לא מכאן, אבל יש לו מוצא משותף עם תושבי האזור. הוא מגיע מקוט. אני לא אגיע עכשיו שוב למוצא השומרונים. מדובר בעיר בין הפרט והחידקל במזרח, שממנה, לפי המתואר בספר מלכים ולפי המסורת היהודית, הגיעו לכאן האוכלוסייה שבסופו של דבר ישבה את המקום הזה. אז לאותו סנבלת יש בת בשם ניקסו, והוא רוצה לתת אותה לאישה לכהן, אחיו של הכהן הגדול החדש, בשם מנשה. למה? אלה ישמשו לו, הנישואים האלה יהיו ערובה לחיבה של היהודים. וזקני ירושלים התמרמרו על כך שאחיו של ידו, הכהן הגדול שנשא נוכריה, הוא שותף לכהונה הגדולה, ועוררו מאומה נגדו, נגד מנשה כמובן, כי סבורים היו שנישואים אלה עלולים לשמש מעלת סולם, מדרגה, לכל אלה שירצו לעבור על חוקי נישואי נשים. עזרא ונחמיה עבדו מאוד חזק להפריד
למנוע מהיהודים להתחתן עם נשים נוכריות, והנה בא אחיו של הכהן הגדול, ורוצה לשאת לאישה, ביתו של כותי. הם דרשו אפוא ממנשה שיפרד מאשתו, או שלא יקרב אל המזבח, או האישה, או הכהונה, אחד מהשתיים. הועיל וגם הכהן הגדול התמרמר יחד עם העם, ומנע את אחיו מלקרוב אל המזבח, בא מנשה אל סנבלת חותנו, ואמר שאומנם הוא אוהב את ניקסו ביתו, אלא שאין הוא רוצה להפסיד בגללה את משרת הכהונה, הגדולה שבמשרות בעם, כן, הכהן הגדול באותו זמן, הוא הפכה, הוא נציג העם מול השלטון. ובן אדם שהוא כל כך מקורב לשלטון, לא רוצה להפסיד את המעמד הזה. הבטיח לו סנבלת, שלא זו בלבד שישמור לו את הכהונה, אלא גם ישיג לו את השלטון עם משרת הכהונה הגדולה, וימנה אותו מושל על כל המקומות שהוא עצמו שלט בהם. אבל אין בעיה, אתה לא רוצה להיות, אתה לא תהיה כהן גדול בירושלים, אתה לא תהיה פכה בירושלים, אתה תהיה פכה בשומרון. אם רק ירצה לדור עם ביתו, ואמר שיבנה על הר גריזים, שהוא הגבוה בערי שומרון, בית מקדש הדומה למקדש בירושלים. עכשיו אני אדלג ברשותכם קצת, בעצם יוספוס מתאר את התהליכים שבהם סנבלת מנסה להשיג אישור ומימון למבנה הגדול הזה, למונומנט שהוא רוצה להקים פה בראש ההר. הוא רוצה עתה לבנות בית מקדש במקומות הנתונים לשלטונו. הוא מתייאש מהעזרה של דריאבש מהפרסים, וממש כשאלכסנדר מוקדון עומד במצור על העיר צור ועוד לא נכנס לארץ ישראל, לפי התיאור ביוספוס, סנבלת מגיע אליו ומציע לו, אנחנו בצד שלך, תעזור לי רק לבנות את המקדש שאני רוצה לבנות. ומשהסכים אלכסנדרוס, הכניס סנבלת את כל מרצו בעניין, הוא בנה את בית המקדש, הוא מינה את מנשה לכהן, וחשב שתהיה זאת המתנה הגדולה ביותר לצאצאי ביתו, העתידים להיוולד. לאחר שעברו 7 חודשים במצור על צור, 2 חודשים במצור על עזה, מת סנבלת. המקדש אבל נבנה, וכשמת אלכסנדרוס נחלקה מלכותו בין יורשיו, ואילו המקדש על הר גריזים נשאר, האישור נשאר והמקדש נשאר. ותשימו לב מה יוספוס מסיים. כאשר נאשם איש מאנשי ירושלים באכילת טרפה, בחילול שבת או בדבר עבירה אחר ממין זה, ברח אל אנשי שכם ואמר שגורש שלא חדין. קשה למצוא בספרות היהודית אמירות טובות על השומרונים. יש אמירות טובות, הן נדירות, ויוספוס הוא בין השונאים הגדולים ביותר שלהם. והוא מציג את המקום הזה בעצם כאלטרנטיבה. כן? כמו שמנשה אמר, לא יהיה כהן גדול בירושלים, אז אני יהיה כהן גדול בגריזים. מבחינת יוספוס זהו הפתח לכל כהנים או ישראלים אחרים שרוצים לבוא ולהיות חלק מעם ישראל, להגיע לכאן. זה האזכור הראשון שאנחנו מוצאים על בנייה של בית מקדש בהר גריזים. אבל אולי יש לזה רמז, קדום יותר. בסוף ספר נחמיה, פרק י' ג' פסוק כ"ח, כתוב כך. כי נחמיה כותב את הספר מגוף ראשון על עצמו. ומבני יוידע בן אלישיב הכהן הגדול, חתן לסנבלת אחורני, ואבריחהו מעליי. במשפט אחד, בעצם, נותן לנו נחמיה רמז אולי מקור אחר של יוספוס היה בסיפור הזה. אז עם המידע הזה, עם האינפורמציה הזאת, יצחק מגן מתחיל לחפור פה באתר. מה זה? נכון, התאריכים שונים. נכון, אנחנו נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה, לא מדובר באותו תאריך, כן, נחמיה, הסנבלת של נחמיה הוא לא הסנבלת של יוספוס, אנחנו נגיע לזה, אבל יוספוס מתאר סיפור מאוד דומה, כן, ניקסו הבת של סנבלת רוצה להתחתן עם כהן, ולכן הוא כהן צריך לעזוב את ירושלים, וכך הוא בוחר לעשות, והנה גם נחמיה מצייר סיפור מאוד דומה. עם האינפורמציה הזאת, עם המידע הזה, עם האזכור הזה, יצחק מגן מתחיל לחפור, והוא בעצם, מה הוא מחפש? הוא מחפש את בית המקדש השומרוני בראש ההר. ומדוע? אז הסיבה היא, קודם כל, חוץ מהחפירה עצמה והמונומנטים והרצון למצוא, היא שאנחנו לא יודעים הרבה על בית המקדש בתקופת החשמונאים ובתקופת הפרסים. בתקופות שעליהם אנחנו מדברים, ראשית הלניסטית, סוף פרסית, איך נראה הר הבית? איך נראה בית המקדש בירושלים? אין לנו המון מידע על זה, אין הרבה מקורות על זה. בספרי עזרא ונחמיה אין מידות ברורות, אין אזכורים יותר מדי, ואורדוס שינה לחלוטין את כל הטופוגרפיה של הר הבית. ולכן יצחק מגן מתחיל לחפור. הוא אומר, אני אמצא את המקדש השומרוני, ואני אראה את הדמיון שלו להר הבית, ומשם אני אוכל ללמוד ולהבין איך נראה הר הבית בתקופתם של הפרסים ובתקופת החשמונאים. בואו ניכנס קצת יותר פנימה. אני כבר אגלה לכם קצת את הסוף. בגדול הוא מבחינתו אומר מצאתי. הוא מגיע למסקנות הדרושות ואנחנו עוד נעמוד עליהן, אלא שבדרך הוא מגלה שמסביב למקדש הזה הייתה עיר שלמה. אנחנו מדברים על עיר בסדר גודל של כ-400 דונם, לצורך המחשה, מרשה
מהתקופה המקבילה, הגודל שלה הוא 320 דונם פחות או יותר. זו עיר שהכילה בין 10,000 ל-15,000 תושבים. מרכזה היה המתחם המקודש, שאנחנו כעת ממש עומדים על סיפו. פה מתחתי יש מצודה ששמרה בתקופה ההלניסטית על המבוא למתחם המקודש. אנחנו בעצם נכנסים מהחלק הפתוח לכיוון המתחם המקודש. אנחנו נעשה קצת מעשה משה רבנו, אנחנו נראה את המקום הקדוש ולא נקרב אליו בינתיים. אנחנו נרד כאן במעלות שבהם עלו עולי הרגל השומרונים אל המקדש, וניכנס לראות את אחד הבתים של העיר הזו, בית שנפתח רק בחודש מאי האחרון, וככה נוכל גם להסתכל על איך נראתה העיר הזאת. הבית הזה הוא דוגמה מצוינת לסגנון בנייה, לתכנון, לאלמנטים שהיו בתוך הבתים, וממנו גם נלמד על שאר הרובעים שכרגע עדיין אי אפשר להיכנס אליהם. מדרגות אותנטיות בנות כ-2,200 שנה. הופה. אז אנחנו כרגע עומדים בפתחה של סמטה, כן, ממש מאחוריי היא מתחילה ומתמשכת לה. מכאן אנחנו נתחיל לדבר על תולדות העיר הזו בעצם. אז קודם כל ככה, בסופו של דבר בשורה התחתונה, מבחינתו של יצחק מגן והמסקנות שלו, כפי שפרסם אותן, ראשיתו של המתחם המקודש השומרוני הוא בתקופה הפרסית, כלומר הוא תיאר את זה המחצית המאה החמישית לפני הספירה, כלומר בערך 450 לפני הספירה. הוא מתארך את זה לפי ממצא קרמי, חרסים ונומיסמטי, מטבעות, והוא אומר שבתקופה הזו הפרסית לא הייתה עדיין ממש התיישבות מסביב למתחם המקודש, אלא רק ממש מקדש בראש ההר, כשהוא משער שבאותו זמן העיר הראשית של השומרונים הייתה באזור הזה שכם, ובאופן כללי שומרון, בירת הפחווה. העיר הזו בעצם בתקופה הפרסית נבנה כאן מקדש, לפי יוספוס מקדש שהוא העתק של בית המקדש היהודי בירושלים. המקדש הזה עובר איזשהו שיפוץ בערך 300 שנה אחר כך, אנחנו נעמוד על זה. כלומר בסוף התקופה התלמית, תחילת התקופה הסלבקית, עובר איזשהו שיפוץ. והרחבה, המתחם המקודש עצמו מתרחב. אם אתם תסתכלו רגע מאחוריכם, אתם רואים ממש את נקודת התפר. יש כאן חומה עבה, נמוכה יותר, קרובה אלינו, אתם רואים אותה? ומאחורי החומה גבוהה יותר. החומה הנמוכה היא מהתקופה ההלניסטית. היא נבנתה בתקופה מאוחרת יותר ועטפה את החומה הפנימית שהיא מהתקופה הפרסית. אתם יכולים לראות את ההבדל הגלוי בסיטוט. הסיטוט של החומה מהתקופה ההלניסטית הרבה יותר מדויק, האבנים גדולות יותר. כשהאבנים בחומה הפרסית הם אבני גביל, אבני שדה מה שנקרא, ואנחנו עומדים ממש על נקודת התפר, כלומר אתם רואים את הקיר הגדול מהפינה ושמאלה, משם והלאה זה המתחם מהתקופה הפרסית, ימינה זו היא הרחבה מהתקופה ההלניסטית. אז בתקופה ההלניסטית הזו אנחנו מוצאים מסביב למתחם המקודש הרבה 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 מבני ציבור גדולים מאוד. לסבר את האוזן, אני עומד עכשיו מעל הבית הזה, אנחנו קוראים לו בית הכהונה הגדולה, אנחנו עוד מרגע ניכנס אליו. הממדים שלו זה מבנה אחד, מה שאנחנו מסתכלים עליו, הם כ-40 על 40 מטר. לא יודע מה איתכם, הבית שלי הרבה יותר קטן מזה. והוא בנוי משלושה מתחמים שונים, מחוברים ביניהם בקישוריות, ובכל מתחם היה איזושהי פונקציה שונה, איזשהו שימוש שונה. אגב, זה מאוד מאוד אופייני גם באמת לתקופה ההלניסטית, שהמבנים כולם בנויים סביב לחצר פתוחה. יש חצר פתוחה מרוצפת, יש בה בור מים, זה אופייני להר גריזים. ומסביבה חדרים ומבנים שלכל אחד מהם איזשהו שימוש שונה. אז זו העיר ההלניסטית, היא לא שרדה הרבה זמן, בערך 100 שנה, 150 שנה אחרי שהוקמה, תלוי איפה אתם ממקמים בדיוק את ההקמה. מגיע לכאן יוחנן אורקנוס הראשון, בנו של שמעון, שמעון בן מתתיהו. הוא כובש את כל האזור הזה, בעיקר את שכם, הוא מצר שנה על שומרון. מכבי. כן, אבל לפני שהוא מגיע לשומרון הוא מגיע לכאן, והוא מחריב את העיר הזו לחלוטין. סליחה, שאלו אותי כאן אם מצאו שרידי הרס, אז כמאמר הפסוק אין בית אשר אין בו מת. בכל בית כאן אנחנו מוצאים שכבה מאוד גדולה של שריפה. אפשר אפילו יצחק מגן משער שהשריפה הזו לא נעשתה בלהט הרגע באופן יצרי, אלא בסבלנות ובשקידה. כל בית נשרף ואחרי הקרב
בצורה מסודרת ומדוקדקת. אגב, מה שמאוד מעניין, אנחנו עומדים כאן היום... אחרי כיבוש המקום. אחרי כיבוש המקום בעצם, אחרי הקרב, לא במהלך הקרב נשרפה העיר. השנה היא פחות או יותר 113-111 לפני הספירה. הייתה שאלה גדולה בעבר במחקר, מתי יצא יוחנן הרקנוס לכיבושים שלו. מי שמכיר, אז יוחנן יוספוס פלאביוס מתארך את זה בראשית ימיו של אנטיוכוס השביעי, שזה אומר בערך 128 לפני הספירה. ההיסטוריה היום, המחקר, אומר היום משהו אחר, שהוא דווקא חיכה עם זה, ואת המסע שלו עשה מאוחר יותר. אחד הממצאים שמוכיחים את זה, זה שפה, במתחם הזה, נמצאו מטבעות. יוחנן הורקנוס הוא המכבי הראשון שטובע מטבעות, ונמצאים כאן מטבעות של הורקנוס. מה שאומר, המטבעות האלה הוטבעו באמת רק בתאריכים האלו, שעליהם אנחנו מדברים, 111-113 לפני הספירה, ולכן יצחק מגן מסיק שהערס הזה, כמו שאר המקומות, אדום ומרשה, קרה בשלב מאוחר יותר. אנחנו עכשיו היום עומדים כאן בציום יום הר גריזים, כן? יום הר גריזים, מי שמכיר, אני לא אפרט יותר מדי, אבל זה יום שמופיע במגילת תענית שבו חגים היהודים את חורבנו של הר גריזים. יש אגדה... מה זה? בדיוק. יש אגדת השלמה, מסכת, זה מופיע במסכת שבת, מסכת היום, הדף סמך ת', סליחה, מי שרוצה אחר כך להסתכל. הנקודה היא שהגמרא נוקבת תאריך מסוים, כף א' תוות, ובמגילת תענית זה מופיע כף א' כסלב. למה זה מעניין? קודם כל כי אנחנו בחנוכה וסך הכל קרוב לתאריך, השמונאים וכו'. דבר שני, אנחנו עומדים להיכנס לבית בד. קצת צפונה מכאן נמצא בית בד אחר. בית בד שהוא נבנה מאוחר יותר, לפי השערה של מגן, הוא הוכנס לתוך העיר בשביל המצור. בעצם האלמנטים שלו היו בחוץ, המכשירים היו בחוץ, והם הוכנסו פנימה כדי שיוכלו להמשיך לעבוד בזמן שמתבצרים. ובתוך בית הבד הזה נמצאה שכבה של גפת שרוף, סולת זיתים. מוריי ורבותיי, מתי יש מסיק, מתי יש למצוא גפת? תקופת החורף, בין חשוון לכסלב לטבת, והנה קיבלנו אישור ליום הר גריזים, לתאריך שבו פחות או יותר נשרפה העיר. עם האמירה הזאת אנחנו נכנס פנימה, ברשותכם. שלא עבר כמעט שחזור, בעיקר שימור, ולכן הגובה של המשקופים הוא לא לפי התקן, והגובה של הקירות, אז צעדו בזהירות. להשאיר אתכם ככה בקור סתם. אז אני עומד באחת מהחצרות המרוצפות שעליהן דיברתי בהתחלה. כלומר, זו הייתה חצר גלויה, פתוחה לאוויר, ומסביבה החדרים האלו. וכפי שאתם רואים משמאלי, יש כאן בור מים עם חוליה מאוד יפה על פתחו. זה מאפיין מאוד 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 חוזר בכל המבנים כאן בהר גריזים. יש חצר ובתוכה בור מים. במקומות שבהם לא היה בור מים טבעי, הם חצבו בור. אתם יכולים לראות גם שרידים של תעלה שהוביל המים או מהבור או אל הבור, אני לא הגעתי למסקנה חד משמעית. יש עניין להוביל מים לשם, עוד מעט אני אראה לכם בדיוק מהו. עוד דברים שמאפיינים את הבנייה בהר גריזים בתקופה ההלניסטית. נכון. שימו לב סביבכם, בין כל האבנים הללו יש הרבה הרבה שימוש בטיח. חלק גדול מהטיח הזה הוא מקורי, אם לא כולו. איפה שאתם לא רואים צבע חרסי, חום כזה, כמו ממש פה לימיני, זה אומר שזה טיח מקורי. אנחנו מוצאים גם בהר גריזים מאותה תקופה המון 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 תנורים. לפי השערה של יצחק מגן, גם הם כמו בית הבד שהזכרתי, הוכנסו לתוך העיר כדי לעמוד במצור, אבל שמעתי גם השערות אחרות, ביניהן שהתנורים האלה שימשו בהיעדר כבשנים לייצור סיד. אתם מרגישים כמה קר פה, אתם רואים איך המקום הזה חשוף לגשם. החומר המליטה הזה הוא כל כך כל כך חשוב כדי לשמור על האקלים, כדי להימנע מנזקים של גשם ושל מים ושל רטיבות, וממש כל מבנה פה מטוייך בכמה וכמה שכבות. כמעט בכל המבנים השכבות לצערי לא שרדו. יש מבנה אחד, המצודה שראיתי לכם בכניסה, שם יש חדר שבו יש ממש שלוש שכבות טיח, ממליץ לכם לראות ביציאה, מדהים. וכאן אנחנו רואים את מה שנשאר מהשכבה הראשונה, שממש כחלה בין האבנים, זה לא טיח, זה יותר נכון כחול. צוות השימור הנחמד שלנו, מחוזי בראשות ישי מטות, ישי יאב מטות, עשה לנו פה המחשה נחמדה של איך נראתה הרצפה במקומות שבהם לא היה ריצוף. נעשתה פה יציקת אדמה, בעבר גם הייתה מעליה שכבה דקה של סיד. שוב אני אומר, המון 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 שימוש בסיד ובטיוח. שימו לב לגומחות הנחמדות האלו בקיר, אלו היו בעצם ארונות, והארונות העמוקים יותר היו כנראה מקררים או משהו בסגנון הזה. באופן כללי, השערה של מגן היא שהחדרים, המפלס הנמוך יותר, היו חדרי איחסון. אנחנו פה נמצאים ליד בית בד, עוד רגע ניכנס לראות אותו.
בדיוק. כאן הכוסות, כאן... בית כבר צמוד לבית מגורים, זה לא רחוק. נכון, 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 אבל אנחנו נדבר בדיוק למה הוא נמצא כאן. סליחה, נקטע לי חוט המחשבה. כן. בית הבד, כן, אז באמת, נעשה שימוש במפלס הזה של הר גריזים, זאת אומרת, אם אתם מסתכלים, הקיר הזה, הוא לא בנוי על גובה הקרקע, זאת אומרת, אם תסתכלו על הגברת הנחמדה כאן מעלינו, היא במרחק של בערך 4 מטר ממני, פחות או יותר, וזה השיפוע הטבעי של הסלע, כלומר, הבנייה פה בעיר, הם חצבו לתוך הסלע, ישרו אותו, ישרו עליו פני קיר מה שנקרא, ובדרך הזו יצרו איזשהו מבנה בדירוג, מדורגי הר גריזים כמו שאפשר לקרוא להם, וככה הם פשוט עשו שימוש במפלס הטבעי. באופן כללי, בין המפלס העליון של המבנה שאנחנו נמצאים בו, בין המפלס תחתון יותר, יש הפרש של כ-6 מטרים. אף על פי כן זה בית אחד. בואו ניכנס עכשיו לבית הבד ונסביר קצת עליו ועל המיקום שלו. אני אדגיש שוב, 95% מהמתחם הזה הוא אותנטי. הגובה הזה של הקירות, כך הוא היה לפני 2200 שנה, כמעט ולא השתנה. הסיבה היא שכשיצחק מגן חופר פה, הוא מוצא שהמתחם הזה היה קבור כמעט לחלוטין. אני מצאתי ממש עכשיו, השבוע, יש סרטון ביוטיוב, אפשר למצוא אותו, של כאן חינוכית, מהארכיון מ-1987, של בחור שבא לבקר כאן ומדבר עם בנימין צדקה, מלומד שמרוני, והוא נוסע עם הג'יפ הנחמד שלו כאן ממש מעלינו, איפה שהכל היה פשוט מחוסה לחלוטין. לא רואים כמעט שום דבר מעבר לאתרים הקדושים של השמרונים והנדבכים העליונים של הכנסייה שעוד נגיע אליה. אז כאמור, אותנטי כמעט לחלוטין. תסתכלו כמה טיח יש פה על הקיר מסביבכם. זו, שוב, שכבה ראשונה, וחלק מהמקומות גם נשתמרה שכבה שנייה. אתם יכולים לראות חריצים כאלו בצורה של כמו חיצים. זה בעצם אמצעי לייצוב של השכבה שמעליה, כדי שהשכבה העליונה יותר תתבסס טוב יותר, היו חורצים את הטיח, והטיח ככה היה ממש נכנס פנימה לעומק השכבה הפנימית. אז אנחנו עומדים בבית בד. זהו בית בד בשיטת סחיטה. אני לא אפרט יותר מדי, רק פה הים וממל הענקיים האלו, כמעט הכל פה, מה זה כמעט? הכל פה הוא אינסיטו, כלומר, המשקולות, האבנים, כאן הם נמצאו. הזיתים, אתם מכירים את המערכת, עוברים ככה בסיבוב הזה, פעם, פעמיים, שלוש, מושמים בסלים כלואים, סלי נצרים, ומועברים לחדר ההוא, לימיני, שם הם מונחים על גבי בורות, ועליהם מונחת קורת בית הבד, הבד בעצם. שימו לב שיש כאן שתי מערכות מקבילות. כשהקורה מונחת על הסלים, היא מושקעת למטה על מנת שהזיתים, השאריות שלהם, מה שנמצא בתוך הסל, יסחט היטב, הסלים הם גם המסננת, ובעצם השמן יוצא החוצה אל בורות השיקוע, שנקראים עוקות, עוקה בעין. מהבורות האלו היו מוצאים אותם לבור הנחמד הזה כאן, בור שיקוע. הבור הזה בעצם היה עוזר להפריד את המוהל, את הנוזלים מהשמן עצמו, כשהשמן היה צף, וממנו, מהבור, מוציאים את השמן אל הגומחות הנהדרות האלה שאתם רואים מסביבנו. הגומחות האלה עכשיו הן פתוחות לאוויר, אבל בעבר הן היו, אתם רואים לפי הטיח שבתוכן, הן היו סגורות עד לגובה של משהו כמו 1.60 מטר, 1.70 מטר, כשבתחתית שלהם מי שיסתכל יוכל לראות נקב שדרכו השמן יצא. הנקב הזה היה פקוק, הם מצמידים איזשהו קד או כלי או צינור ומוציאים, ואפשר לרוקן ולהעביר את השמן סביב סביב. המשקולות היו אמצעי סיוע, הן היו נקשרות לקורה, אף אחד לא היה מרים אותן, הן היו נקשרות בחבל אל הקורה, ובעצם היו מלפפין את הקשר עוד ועוד ועוד ועוד, על מנת שהקורה תרד אל המשקולת. סיימתם משקולת אחת, עושים את זה שוב עם המשקולת השנייה, וכך הלאה עם השלישית. הפואנטה היא שאת הסיבוב הזה פה בים והממל, שהוא בעצם הסמל הגלובלי לבית הבד, הוא לוקח משהו כמו רבע שעה. העבודה הזאת עם המשקולות והסחיטה, שהיא באמת הוצאת השמן, היא עניין של יכולה להיות גם יממה, של עבודה מסביב לשעון. עכשיו יש כאן שני סטים מקבילים, ויש כאן את הים הזה שהוא באמת אדיר וענק. ההשערה של יצחק מגן הוא שבעונה, המקום הזה, כמו בתי בד אחרים היום, עבד 24 שעות ביממה, כשהמטרה העיקרית שלו היא לספק שמן לתשמישי הקודש. אנחנו היינו, ראיתם, אנחנו ממש קרובים למתחם המקודש, והשמן מאוד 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 בשימוש בפולחן השומרוני, כמו גם היהודי, ולכן היה צריך הרבה מאוד, הרבה מאוד שמן זית. הגיוני גם, כן, דיברנו על מתחם מאוד גדול, וואו, 40 מטר על 40 מטר. ההשערות היא
המשפחה שבבעלותה היה המתחם הזה הייתה משפחה עשירה, כנראה משפחה של כהנים. טוב. עוד דבר שחשוב כשמייצרים שמן, ולמה בית הבד הזה כל כך קרוב למתחם המקודש. במסכת טהרות במשנה, פרק י', יש פרק שלם שעוסק בהלכות הטהרה של הבדדין. הבדדין הן הפועלים של בית הבד. בתוספתא אומרים על השומרונים שבהלכות שהם תפסו, לפעמים הם היו חזקים יותר אפילו מההלכות שהיהודים תפסו. הלכות טהרה, אנחנו מוצאים לזה הרבה סימנים. פה בבית הכהונה, כמו גם בהרבה מבנים בהר גריזים, אנחנו מוצאים אלמנט מאוד מעניין של אמבטיה, אמבטיה משייש. מי ששאל אותי על על האגן הזה השבור שעברנו לצידו, אנחנו נראה אותו כשנצא, לפי השערה של יצחק מגן, זה אגן לטהרה. עכשיו, יש על זה הרבה מה לפקפק. קודם כל, כי בסך הכל באחוזות הלניסטיות, בבתים הלניסטיים, זה לא נדיר למצוא אמבטיות שייש. א', ב', הרי ככה לא מתארים, נכון? איך מתארים היום היהודים? במקווה. מה זה האמבטיה הזאת? נכון? אז לזה יצחק מגן נותן שתי תשובות טובות. קודם כל בתקופה המקבילה, כן? בירושלים ובמקומות אחרים אנחנו לא מוצאים מקוואות נקודה. אין מקוואות בתקופה הזו. אין, לא מוצאים. זה א'. ב', בסדר גודל כזה של 4-5 אמבטיות בכל מבנה, אנחנו לא מוצאים בשום מקום הליניסטי. לא, אנחנו נראה, אם לא בחדר הזה, אנחנו נראה אותם כשנצא החוצה. בבית הזה ספציפית אנחנו נראה עוד שתיים, אחת מהם ממש כאן בכניסה לבית הבד, לפי השערה של מגן, זה היה אמבטיה שפתוחה לציבור. כלומר, מי שבא מהסינתה ורוצה להיכנס לבית, צריך לנקות את הידיים ואת הרגליים ולהתאר. וכאן ממש בצמוד לבית הבד יש אגן גדול, מסיבי, ככל הנראה ששימש לטהרה של העובדים של בית הבד. בואו נצא מהדלת הזו שבה נכנסנו. הגיוני מאוד, הגיוני מאוד שזה גם, שעל זה עשו את ההון שלהם, המשפחה שבה היה, שבבעל, קודם כל יש פה עוד פתח של בית, של בור המים, שנחסם מטעמי בטיחות, אבל גם הוא היה, גם הפתח הזה שימש את האנשים כאן. זה גיר, זה גיר חצוב. מה זה? זה אגן התבילה שעליו דיברתי, לפי השערה של מגן, זה מיועד לטהרה. אגנים בגודל הזה, אגנים באופן כללי הם לא נדירים כאן, אגנים בגודל הזה, נדירים וגם נדירים. רומאית ביזנטית, אנחנו מוצאים ליד בתי בד, באתרים שומרונים, המון המון מקוואות. בקדומים יש... גם בבתי כנסת, כן. פה לשמאלי, אנחנו לא ניכנס לכאן כי אני לא רוצה לבצבץ אתכם, אבל יורדים פה שמאלה בסמטה שאנחנו... תסתכלו לשמאלכם ותראו את האגן. לצערי השחזור פה נעשה בטעות. כאן הקיר הזה היה פתוח והגישה אל האגן הזה הייתה פתוחה למי שמגיע מבחוץ. כן, אנחנו נעשה זאת בעזרת השם. אני פונה, אני עוד נחכה רגע שאנשים יגיעו. מה זה? זה אותו בית, כן, אם אתם מחפשים איפה הכישוריות, אז הוא נמצא במסדרון שם. המסדרון שם מגיע אל מדור, שהוא בעצמו מחובר לבית הבד ישירות. כלומר, הכל כאן מקושר. ואין סיפים, אין דלתות, זה... בית מגורים? בית מגורים, אינסולה, בסך. בית של 40 על 40 מטר. אז שוב אנחנו עומדים בחצר פתוחה, שוב יש לנו פה בור מים, שהחופרים חסמו לנו בטוב ליבם, באבן שאף אחד לא ייפול. למה האזור הזה הוא כל כך חשוב? למה הוא מיוחד? אז לפי האזור הזה, אני אתן לכם את השורה התחתונה שוב, יצחק מגן טוען שהמקום הזה היה שייך למשפחה עשירה ועמידה, וכנראה משפחת כהנים, ולכן גם אנחנו, כאנשי רשות הטבע שרוצים שאנשים יבואו ויראו, קוראים למקום הזה בית הכהונה הגדולה. אז מסביב לחצר הזאת, בניגוד לחדרים הקטנים והפרקטיים שראינו למעלה, יש חדרים מאוד גדולים. תראו את החדר הזה, מדובר בחדר אחד. הטיח בו הרבה יותר מוקפד, האבנים הרבה יותר מסוטטות. בואו ניכנס רגע לחדר ואני אראה לכם ממש למה אני מתכוון. אוקיי. אז מה שאני מצביע עליו, ממש פה בקיר הזה, מה שאני מצביע עליו בקיר הזה, הקיר המערבי של הבית, הוא השאריות של מה שה...
הצוות בשנות ה-80 וה-90 ניסו לשמר את האלמנט הטיח שהיה פה שנקרא סטוקו. אני מעריך שחלקכם יודעים מה זה סטוקו, הכוונה לטיח מקויר, טיח שצויר כדי להיראות בצורה מסוימת, לא עם צבע, לא עם פיגמנט, אלא עם כמו סוג של חריטה, רק לפני שהטיח מתייבש. הסטוקו הזה ספציפית נראה כמו אבני גזית, כמו שורה של אבנים מרובעות ומסוטטות. אני אומר נראה, כי ככה הוא היה כשמצאו אותו, הם ניסו לשמר אותו, לצערם לא הצליחו, הפירורים שאתם רואים כאן מתחת זה מה שנשאר מזה. בזמן החפירה הם מוצאים מתחת לסטוקו ברצפה, חתיכות ופירורים של טיח צבוע, מה שאומר לפי ההשערה של מגן שמעל הסטוקו גם היה פרסקו, טיח מצויר שהוא כבר אם הסטוקו מה זה? בדיוק, אם הסטוקו הוא אלמנט שצריך בשבילו משאבים ואומנות, אז הפרסקו זה עוד יותר. לפי הממצא הזה, לפי הגודל של החדרים, מגן שיער שזה היה אזור המגורים של המשפחה, ולפי הקרבה שלה למתחם המקודש, תסתכלו אחורה, תראו איך אנחנו ממש מתחת לחומה של הר הבית במרכאות, לפי הקרבה של המקום הזה למתחם המקודש, אז מגן שיער שהמשפחה שגרה פה היא כנראה משפחת כהנים. כהנים גם ידועים בזה שהם שומרים על טהרה, ולכן בית הבד ניתן בנחלתם, הם אמונים על הטהרה, הם ישמרו עליה, ישמרו שפועלי בית הבד לא יתמאו ולא יתמאו את כל השמן. עוד מדור נוסף של הבית הזה הוא המדור הדרומי, אנחנו נמשיך אליו עוד רגע, רק לפניכם. פה יש אמבטיה, זו אמבטיה? לא, זו חוליה של בור המים שהראינו בחצר. אגב, למה היא נמצאת כאן? אני לא יודע, החופרים מצאו אותה כאן, אז השארתכם טובה כהשארתי. זה הסיכום לעניין הזה. עכשיו שימו לב רגע אליי. אני מצביע על, אנחנו הלכנו בסמטה הזו, מי שזוכר, הבריאה ירדנו, ובסופה אנחנו מוצאים את הבריקדה הזו, תסתכלו עליה, אני אזוז, לא אסתיר לכם, יש כאן חומה שפשוט חוסמת וסוגרת את הסמטה. דיברת על המצור. נכון, בדיוק. מגן, אני ממש רציתי להביא לכם את הניסוח של מגן, לא יודע למה לא הבאתי אותו, אבל מגן מנסח את זה שבכל בית אנחנו מוצאים שלב מאוחר של שיפוץ, של בנייה, שמשמעותו ביצור, חלונות נסגרים, סמטאות נסגרות, לעיר לא הייתה חומה, השומרונים באותו זמן לא היו כמו היהודים ממלכה עצמאית, אלא הם היו עדיין וסלים, לא הותר להם לבנות חומה לעיר, ולכן פשוט קירות הבתים נהיו חומה, וביניהן נסגרו הבריקדות האלה. כאן בסמטה יש שלוש, אחת אחרי השנייה, בצד השני של הבית יש סמטה כזו נוספת, בה החלק המערבי יותר התפרק לחלוטין ולא נשאר ממנה כלום, אבל בחלק העליון יש עוד חסימה כזו, אפילו יותר מסיבית. אז ההשערה גם של מגן, גם בגלל האקסטרה הערכות בצד הזה המערבי, גם בגלל ממצא אחר ברובעים אחרים של העיר שהיום נמצאים מתחת לשכונה השומרונית, מגן שיער שמהכיוון הזה הגיע יוחנן אורקנוס. לא רק זה, יש שם רובע, באמת אותו רובע, הרובע המערבי, אגב, שכנראה שהוא גדול לפחות פי כמה, כי באמת הבתים של השכונה השומרונית פשוט יושבים מעליו, ובכל מקום, כמו שאמרתי, כל מקום שעושים איזשהו שיפוץ או הרחבה או בנייה, מוצאים משהו נוסף. זה היה רובע גדול, ממדים. שימו לב גם שמבחינת טריטוריאלית, מבחינת הטופוגרפיה יותר נכון, קשה לעיר הזאת להתפשט לכל כיוון. מהכיוון המזרחי יש מדרון מאוד חזק, גם בכיוון הדרומי. צפונה ומערבה זה הכיוון שיש להתפשט, וכנראה גם לשם העיר התפשטה. והרובע הזה, לפי מגן, בתקופת המצור ננטש. אנשים שהגיעו מהרובע הזה נכנסו לתוך העיר וסגרו אחריהם את הדלת, מה שנקרא. בואו נמשיך לרובע האחרון של הבית. לא יוחנן אורקנוס נלחם בהם, הם היו כן. לטובת היוונים? זו שאלה, ואני אדבר עליה ממש עוד שנייה. לא עוד שנייה, אבל בסופו של דבר. ואנשים הצטרפו. אני עומד על הכניסה הדרומית למתחם הזה, שכאן הבחור שלנו עומד כאן ממש בסף. מי שיעמוד פה על הקיר ויסתכל שמאלה, יראה את החסימה שעליה דיברתי. כלומר, כאן הייתה עוד סמטה שעולה ישר אל הגרם מדרגות שבו ירדנו ואל הכניסה המרכזית למתחם המקודש. אנחנו נכנסנו למדור הרבה יותר צפוף, מרגישים את הצפיפות. הוא גם בנוי יותר לגובה. אנחנו עוד שנייה נעלה ונראה אותו יותר טוב, אבל לפי השערה של מגן, המדור הזה שימש למגורים זמניים. למי? לפועלי בית הבד לעונה, לעולי הרגל בעונה האחרת, ובתקופת המצור, כנראה גם לאנשים שלא שפר עליהם מזלם. כן. כמו שאמרתי, אנחנו בכניסה לבית. מימיני נמצא בור מים, חוליה מקורית, גם היא באתרה. זו גם סוג של חצר שהיא מבוא לכל המבנה הזה. ובואו ניכנס רגע לחדר כאן, לשמאלי.
ומי שנכנס, אתם לא חייבים להיכנס, הוא קצת צפוף, אבל מי שנכנס יכול להסתכל לימינה ולהבין למה אני מכניס אתכם אליו. אני אגלה לכם את הסוד, וככה לא כולכם תצטרכו ממש להידחף פנימה. אז יש פה אגן נוסף, יש פה אגן טבילה נוסף, ממש פה מצד ימין. הוא אפילו אוגר מים בצורה יפה. לא חייבים כולם להיכנס, אני עוד כמה דקות, ממש דקה יוצא חזרה. האגן הזה הוא הרבה יותר קטן, מה שקצת קצת באמת אפשר להעלות את הפיקפוק במסקנות של מגן לגבי טהרה. אגב, מגן הוא לא בהכרח, זאת אומרת, מגן הוא לא איש הלכתי. מה זה אומר? מגן מבחינתו טהרה זה לא באמת לטבול ב-40 סעה את כל הגוף. מגן אומר שהטהרה באותו זמן, אכן, כמו שמאיר אמר, הייתה פשוט רחיצה, רחיצה של ידיים ורגליים, רחיצה של הגוף. ולא משהו נוסף. אגב, ממש כאן, מאחוריכם, זאת אומרת, לשמאלי בחלק המערבי, יש עוד מדור של הבית, לצערי הוא סגור מטעמי בטיחות, יש בו כמה בורות פתוחים. המדור הזה נסגר לחלוטין, זאת אומרת, בתקופה של המצור, הוא, גם בו יש כמה חסימות, והוא פשוט, כל המבנה הזה נשאר, כל החלק הזה של המבנה נשאר בחוץ. כנראה, אבל זה לדעתי משהו מאוחר יותר. אני חושב שזה פשוט מי שישב פה עשה באיזשהו שימוש. בוא, טוב, אני יוצא מהחדר. בערך 200 לפני הספירה, פחות או יותר. מאיפה הם הגיעו? מוצאם? זו שאלה. הם טוענים שהם צאצאי יוסף, ויהודים טוענים שהם גויים שהגיעו לכאן מהשור. טוב, אני עולה כאן במדרגה. שוב, מזכיר לכם להיזהר מהמשקופים הנמוכים. לשיטת בנייה שקיימת בהר גריזים, בארץ ישראל זה רק בהר גריזים. השיטה הזו נקראת קורבלינג. To corbel, באנגלית זה לתמוך. בואו, תיכנסו, תכנסו את המעבר. אז כמעט בכל הבתים, גם בבית הבת שבו היינו, השיטת הבנייה הייתה כזו, בונים קיר. בשלב מסוים מניחים נדבך של אבן דקה ורחבה יותר, אתם רואים את האבנים האלו כאן, הן הולכות לכל אורך הקיר, הן לא מונחות בבליטה החוצה, ומעליהן ממשיכים לבנות את הקיר. קירות של משהו כמו 4 או 5 מטרים, ועליהן עושים את ביניהם באמצע, בתווך עושים את הבליטות האלו, כשהבליטות האלה, כמו שאתם רואים ממש כאן, תומך את הגג של הקומה התחתונה, שהוא גם הרצפה של הקומה העליונה. מה נבטית אותו דבר? זה דומה לנבטי? יבגני אהרונוביץ' אמר לי שהוא מכיר את זה רק בארץ ישראל. קורבלינג זה רק בארץ ישראל, רק בהר גריזים, סליחה. יש את זה ביוון, יש את זה ברומא, אבל אני לא מכיר אתרים כאלה אחרים בארץ ישראל. כן, כמו שאמרתי, השכבת שריפה הזו שהייתה בכל העיר מעידה על כך שרוב עתיקות היו מעץ. ומה היו עושים נגד הגשם? טיח. מי שהיה באתר השומרוני הטוב, יש שם ערימה ענקית של מעגלות, חלק מהמעגלות עוד נשארו כאן, מעגלות עם חותמות, כאלה מאוד, מאוד מסוגננות ועשויות היטב. חוני המעגל, כן, כמו שהם כולם מכירים, העבודה של המעגלים הייתה ליישר מעל שכבה הזו של הגג, של הקירוי, כדי שהגשם לא יחדור פנימה. בואו נעלה למעלה. של המדור הדרומי של הבית. איך הוא היה מקושר לשאר הבית? קודם כל במעבר שבו עברנו, יש גרמי מדרגות, אתם ראיתם אותם, ממש שם בחוץ. אלה גרמי מדרגות לקומות העליונות, יש לנו פה אחד, שניים ועוד אחד מצד ימין שם. וכאן, בחלק הזה, המדור הזה היה מקושר לבית הבד. מתישהו בשלב מאוחר יותר, הפתח הזה נחסם, אתם רואים פה את המדרגות האלה שמובילות לשום דבר ולשום מקום. וממש כאן, איפה שאני עומד, הייתה שורה של תנורים. לא נשאר מהם כלום, אני לא אדחס אתכם כאן לפינה כדי לראות כלום. אבל ממש בהרבה מהמבנים האלה באמת אנחנו מוצאים את התנורים הללו. שוב, מה התכלית שלהם? לפי מגן לחם, לפי אחרים, דברים אחרים. גם לא ברור לחלוטין מה הייתה בדיוק התכלית של החסימה הזאת, האם היא נעשתה בשביל המצור ומאיזו תועלת רצו להפיק מזה. אבל בסופו של דבר ככה המבנה נראה. ובנימה זו אנחנו נצא חזרה לשביל ונפנה שמאלה. יש לנו הליכה יחסית ממושכת עד שאנחנו נעשה פרסה ונעלה כיוון למעלה. אז בואו תעלו כאן למעלה. ועכשיו עלינו מהעיר הר גריזים אל בית המקדש השומרוני מהתקופה ההלניסטית. אני אשלים לכם את הדיבור על העיר ועל גורלה המר. קודם כל תשמעו איך כותב עליהם יוספוס.
יוספוס מתאר את מסעות הכיבוש של הורקנוס, והוא כותב כך. ונוסף על כך, על מרשע ואדום, הרס הורקנוס את שכם ואת גריזים ואת שבט הקוטים השוכן סביב המקדש, הדומה בתבניתו לבית המקדש שבירושלים. הוא לא מפסיק לציין את זה. ואשר הרשה אלכסנדר לשר הצבא סנבלט לבנותו בגלל חתנו מנשה וכו' וכו', כפי שסיפרנו קודם לכם. קרה ומקדש זה נחרב לאחר 200 שנה. ככה כותב על זה יוספוס. עכשיו תשמעו מה כתוב במסמך מאוד מיוחד שנקרא תפילת יוסף. מי שמכיר במערה מספר 4 בקומרן, נמצאו שני עותקים של מגילה שהיא כנראה הייתה זהה, שבה כתובות תפילות מפיהן של דמויות תנכיות. כלומר, איזו תפילה נשא יוסף, יש שם יעקב, יש שם כל מיני. אז הנה תפילתו של יוסף. ובכל זה, יוסף מוטל בארצות לא ידע, בגוי נחר, ובכל תבל מפצפצים כל עריהם, שוממים מהם, ונבלים יושבים בארצם, ועושים להם במה על הר גבוה להקני את ישראל, וידברו בדברי שקר, ופתחו פיהם על בני יעקב, ויסעירו בדבר פיהם לגדף על אוהל ציון, וידברו דברי שקר, וכל אמרי כזב ידברו להכעיס וכו' וכו'. להכעיס ללוי וליהודה ולבנימין בדבריהם. מי שמכיר, כן, ספרות חשמונאית על שומרונים, היא נוטה להישמע ככה. בן סירה כותב בספר חיצוני, כן, בן סירה, כותב על השומרונים שהם... אני לא זוכר את תחילת הפסוק, אבל הוא אומר בעצם שלושה עמים שבהם הקדוש ברוך הוא הקני את בני ישראל, ואחד אינו עם, עם נבל הדר בשכם. ככה קוראים להם בן סירה. אם מישהו שאל אותי למה בעצם יוחנן הורקנוס מגיע לכאן להרוס את העיר הזאת, מה כל כך כואב לו? אז שמעתם בעצמכם. זה מסמך מתקופת החשמונאים. יש עוד הרבה סיבות. קודם כל מבחינה טריטוריאלית, יוחנן רוצה להשתלט על המקום הזה. השומרונים לא רוצים להתגייר, או שהוא אפילו לא הציע להם, אז לכן הוא מגיע לכאן ועושה מה שעושה. דבר שני, המקדש הזה, כמו שאמרתי, הוא מקדש לאלוהי ישראל. כן? מקדש לאלוהי ישראל שהוא לא בירושלים, זה חטא ואבון, אי אפשר לעשות דבר כזה, מה זה במות? יש עוד הרבה סיבות, אבל לא בתקופת החשמונאים. אני אומר, אתם רואים אבל באמת שהשנאה הזאת היא מאוד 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 חזקה, וזה משהו שתראו, במרחק השנים קשה להבין אותו, אבל המסמכים פשוט מעידים על זה. בוא נחזור רגע באמת לארכיאולוגיה. אז כמו שאמרתי, מגן מוצא פה שתי תקופות של המקדש. אני אראה לכם רגע את השלב הראשון. לא ראיתם אותו בשטח? ראינו חלקים ממנו, רציתי להצביע עליו, אבל לצערי אנחנו עשינו קצת חיתוך. מה זה? כן, אנחנו נראה גם עוד חלקים ממנו. רק רגע, סליחה. אני לא מרגיש את האצבעות, זה קצת קשה לדפדף. טוב, אז אני ארים את זה ככה גבוה. בצד הזה נמצא הממצא של מגן. אגב, זה ציור שעשה ערן אריה. לפני משהו כמו שנה ראיתי את הפרסום שלו, והוא בעצם הביא את הציור הזה כאן. ובצד הזה זו ההשלמה של מגן. שימו לב מה חסר. מה חסר? יש לנו את המעטפת, אתם רואים? יש לנו שער. אין כלום באמצע, נכון? למה? אז יש עוד אנשים שהיום תשמעו אותם טוענים שיצחק מגן לא חפר באמצע, ואולי בית המקדש מתחבא מתחת לכנסייה. זה כנראה לא נכון. אנחנו נראה מי שיבוא בכנסייה ויסתכל ימין השמאלה, שיצחק מגן ממש לא בחל, וחפר בכל מקום שהוא יכל, והרגיש צורך, ובעצם הוא ניסה לסרטט את הגבולות של המתחם הזה. מה שהוא גילה, אתם תראו בפינה, אנחנו עוד רגע נראה לשם, לא ממש צריך לחפש בעיניים, הוא מצא את השתית, הוא מצא רצפה, והוא מצא את החומה סביב, והוא מצא את השער, והוא מצא כל מיני לשכות. מי שיסתכל כאן מאחוריכם, יראה חדרים שהקירות שלהם עם אבני גביל כאלו, לא מסוטטות. אבל הוא לא מצא מבנה באמצע, ולמה? תראו... נכון, כי הרסו אותו. יוחנן הורקנוס הרס אותו, הוא העמיד כאן, יוחנן הורקנוס העמיד כאן חיל מצב. אנחנו מוצאים כאן מטבעות גם של ינאי המלך. ככל הנראה זו התקופה אגב הכי ממושכת, אולי זו תקופה מקבילה בתקופה הביזנטית, ששומרונים לא יכלו לעלות להר גריזים, לפחות מאז שהם התחילו. הוא מעמיד כאן חיל מצב והוא מונע מהם לעלות, לפחות עד התקופה הרומאית, עד הכיבוש הרומאי של האזור הזה. עכשיו יצחק מגן מסתכל על האבנים של הכנסייה, אתם רואים את האבנים הרבועות היפות האלו, אבני גזית, מסוטטות, הוא מוצא אליהם הרבה סימני סטטים בשלוש שפות, בעברית, בארמית וביוונית.
שיצחק מגן מסיק שמה שקרה זה שהכנסייה הביזנטית עשתה כמו פאזל, בדיוק, שימוש משני, ואם מישהו מחפש את המבנה של המקדש השומרוני, אז הוא יצטרך להסתכל ולחפש בין האבנים של הכנסייה. היו גם הרבה אלמנטים שלא היו בשימוש משני ונמצאו מושלכים בצד. מה המשמעות שלהם זו שאלה מאוד מעניינת, ואחרי זה אנחנו נחזור לדון במידות של המקדש. תראו כאן, אני ארים את זה גם שוב גבוה, בצד הזה של הדף יש שתי כותרות. אתם רואים את הצורה שלהם? פרוטו-איוליות, אמרה מלי והיא צודקת. יש כאלה שקוראים לזה פיניקי. למה? זו כותרת שאנחנו לא מוצאים בארץ ישראל בתקופה הזו. מתי אנחנו מוצאים אותה בארץ ישראל? בתקופתו של בתקופתם של מלכי בית דוד ומלכי ישראל. זו כותרת שאחר כך היא פשוט חולפת מהאופנה. ויצחק מגן כשהוא חופר מוצא כאן במדרון שתי כותרות כאלה זרוקות. תעלומה? מה הן עושות כאן? אז יצחק מגן משער שזוהי מחווה. בפיניקיה אנחנו כן מוצאים כותרות כאלה באותה תקופה, ולכן מגן אומר אולי זה טקסט סגנוני של מקומות בפיניקיה. אחרים אמרו דברים אחרים, למשל שאולי, מי שמכיר, יוספוס מתאר שהיה גם מקדש בתל בלטה. אולי, אולי, מתישהו השומרונים פירקו איזשהו כותרת מתל בלטה, כותרת עתיקה יותר מתקופת הברזל, והעלו אותן לכאן. שאלה. אף על פי הממצא המבלבל הזה, זה לא הסיט את מגן מלטעון שאכן המקדש הזה הוא היה מהתקופה הפרסית ולא קדום לכך, אבל מי שמוצא אחרים שאומרים דברים אחרים הוא יכול למצוא, מי שמחפש, סליחה. עוד הוכחות לכך שהיה פה מקדש, ממש מבנה ולא רק מעטפת מסביב. אז יש לי פה שתי כתובות שמצאתי, שתיהן, סליחה, אחת ב... כן, שתיהן כתובות בעברית, והשנייה היא בעברית. אני אקריב לכם קודם כל, אני אקריב לכם קודם כל את הזאת בארמית. אשר הקריב דליה בר שמעון על נפשו ועל בניו אבן זו לזיכרון טוב לפני האלוהים במקום הזה. באתרא דנא. במקום הזה זה אומר שיש משמעות למקום הזה, נכון? יצחק מגן החפירות שלו מוצא בסביבות ה-400 כתובות. חלקן בארמית, חלקן בעברית עתיקה, חלקן הקטן ביוונית. כמעט כולם כתובות בסגנון הזה. אתם נכנסים לבית כנסת, רואים, מסתכלים על כותל המזרח, מה אתם רואים? תודה לתורמים, נכון? אז גם כאן אלה רוב הכתובות, אבל יש כתובות שממש הופכות את המבט, ואני אקריא לכם. אני אקריא לכם קודם כל את התיאור של יצחק מגן. זו כתובת מיוחדת במינה. אף על פי שהיא כתובה בכתב ארמי יהודי מובהק, שפתה עברית. למרות השוני בשפה, נוסח הכתובת זהה לגמרי לכתובות של, וכולי, לכתובות של, כמו הקבוצה, הכתובת הקודמת שהקראתי, אלא שבמקום קודם אלהה באתרא דנא, לפני האלוהים במקום הזה, מעדיף הכותב לוותר על הכינויים ולקרוא לדברים בשמם, ועכשיו אני מקריא לכם את הכתובת. הקריב יוסף על אשתו ועל בניו לפני השם, שם אדנות, לפני אדוני, ממש כתוב פה, במקדש. שם מלא? כתוב דלת נון יוד, החלק השני, תעבירו בבקשה את הכתובת הזו ביניכם. הכתובת הזו היא נקטעה, גם היא הייתה בשימוש משני, זרוקה באחד מגלי האבנים, אבל ממש כתוב פה מקדש. זו אחת ההוכחות החד משמעיות לדעתו של יצחק מגן, שכן, היה מקדש. עכשיו השאלה הנשאלת היא כזו, אוקיי, היה מקדש, הצלחת לתארך ולתת לי לוז, פחות או יותר לדברים, אבל האם הוא באמת היה דומה לבית המקדש בירושלים? אז פה הממצא הוא קצת מבלבל. אני אראה לכם, הראיתי לכם את השחזור של המתחם בתקופה הקדומה, את המתחם שלו יותר נכון. אני אראה לכם עכשיו, סליחה, אני אראה לכם עכשיו תיאורים של המקדש ממסמכים אחרים. כן, אנחנו אמרנו שקשה מאוד לדעת איך נראה היה המקדש בבית שני בתקופה הפרסית והחשמונאית. אבל יש מסמכים שלפי המחקר הם פחות או יותר מאותו זמן. אני מראים לכם פה שניים. אז בצד הזה, זה סכמה שעשה יגאל ידין למגילת המקדש. זו עוד מגילה שנמצאה בקומרן, אחת הארוכות שבהן, בערך 8 מטרים, שהיא פשוט ספר הלכות. רוב ההלכות האלה הלכות המקדש, בניינו וכליו וכו'. והוא עשה את הסכמה הזו. ובצד ימין יש לכם פה את השחזור של המקדש, כפי שהוא מופיע בספר יחזקאל. יחזקאל פרק מ' מתאר יחזקאל איך הוא מובל להר גבוה בחלומו, ויש שם איש 6 אמות גובהו עם קנה מידה ביד. זה תיאור מדהים, אני ממש אוהב לקרוא את הפרק הזה. והאיש הזה לוקח אותו מקום מקום ומראה לו את המידות. אז זה הסרטוט של המקדש של יחזקאל. אני אגיד לכם את המידות ואז תגידו לי אתם. המתחם הקדום, כפי שמגן סרטט אותו, הוא מתחם מרובע.
96 על 96 מטרים, כלומר, פחות או יותר 200 אמה על 200 אמה. והמקדש הזה, המקדשים האלה, כן, אני אתחיל עם מגילת המקדש. לפי התיאור שם, מידתו של הר הבית היא 1,000 אמות על 1,000 אמות. תואם, לא תואם. מצד שני, אומר מגן, אין 1,000 אמות בהר הבית. אם אתה לוקח מנחל הקדרון לגי התרופאון, איפה שהיום כבר אין כל כך גיא, אבל פעם היה נחל, כן, בין הר הבית לבין ירושלים, כן, אין שם 1,000 אמות. זה מוגזם. במקדש יחזקאל, המידה, כמו שאומרת מלי, זה 500 אמות על 500 אמות, זאת אומרת פחות או יותר 250 על 250 מטר. מגן אומר, גם זה כנראה הגזמה. גם הר הבית של הורדוס לא מגיע למידות האלה. מה כן נשאר לנו מהם? קודם כל, הסרטוט של המקדש כרבוע, המתחם החיצוני של הר הבית. כמו שאתם רואים, גם יש פה שתי חומות, חומה לפנים מחומה. גם במקדש בהר גריזים יש חצר, חצר חיצונית וחצר פנימית. עוד דבר אחרון שנשאר לנו דומה, תראו את השערים הללו. אתם מכירים שערי שש תאים? בואו נלך לראות את השער של הר גריזים. סנהדרין ליבנה, הקפיד על המצוות וכולי, תשעה באב, נכון? הם מגיבו אחרת, הם מחקו את בית המקדש מהאתוס. אייל דוידסון לדעתי עוד ידבר על זה, אבל מבחינתם לא היה מבנה קבע מעולם, לא היה דבר כזה. רק משכן. יותר מזה, זה שמגן יכול לסרטט לך רק מעטפת חיצונית, זה מחזק אותם. לא מצא מבנה, נכון או לא נכון? מי סוחב לי את החוברת? אני צריך לדבר בעל פה, מה זה? נו, זה טוב. טוב, אז תגידו, אפשר לברך מציב גבול אלמנה, לא באמת, אבל זה מתחם שנפתח היום. ברוכים הבאים. היה סגור למבקרים, עשו פה הרבה עבודה, שוב, צוות השימור של המחוז, כמובן, אחרי העבודה של מגן והצוות שלו. אנחנו עומדים בתוך אולם של שער שש תאים, אולי אפילו שמונה, אבל זה שש לפחות אפשר להגיד במפורש. מה זה אומר שער תאים? זה בעצם היה מגדל שהוא היה פרקטית שער של המתחם המקודש, דרכו אנשים נכנסו. אלא שבגלל שהוא הכניסה הוא גם היה מבוצר. אז איך ביצרו את זה? לא, אגב, לא רק פה, בכל מקומות אחרים שאתם מוצאים שערי תאים, הרחיבו את האולם ימינה ושמאלה, אבל בלי לפתוח אותו לחלוטין, וככה אפשר גם לבצר אותו באיזושהי צורה. חצור, גזר? כן, חצור, גזר, לחיש, מגידו, בדיוק. כל השערים האלה, מאיזו תקופה הם? בית ראשון, תקופת הברזל. אז מגן חופר כאן ומוצא שער שש תאים. אתם זוכרים את הכותרות האלה שהראיתי לכם קודם? שוב אנחנו קופצים איכשהו אחורה לתקופת הברזל, נכון? מוזר מאוד. אז הראיתי לכם את הסכמות האלה של יחזקאל ומגילת המקדש. גם בהם יש לנו מקורות מתקופה שהיא כנראה אחרי סוף תקופת הברזל, שמתארים לכם שערי שש תאים. מגן טוען, כן, אם אנחנו חיפשנו מה דומה מן תיאורים בני התקופה, כן, של בית המקדש היהודי בראשית שנותיו, בית המקדש השני, לבין בית המקדש השומרוני בהר גריזים, אז זו נקודת הדמיון הגלויה והברורה ביותר. אם אנחנו עוקבים אחרי הסרטוט של יחזקאל, המידות של התאים והמידות של האולם הם אותן מידות, אחד לאחד. יש מזוזות בפתחים של השער, זה הדבר היחיד שלא נמצא כאן, וכן נמצא אצל יחזקאל. ברגע שיצחק מגן מוצא את השער הזה, מהבחינה הזאת הוא אומר זה, אני את מלאכתי עשיתי. מעבר לכתובות שאמרו יש מקדש, מעבר לסרטוט של המתחם כרבוע, הוא אומר יש לי פה שער שש תאים, כן, אני יכול להגיד שסך הכל התיאור של יוספוס, שישה תאים, סך הכל התיאור של יוספוס לכך שהיה פה מקדש, היה העתק של בית המקדש היהודי בירושלים, אולי יש לו על מה להתבסס. אגב, התאים, כמו שהסברתי בהתחלה, זה דרך להרחיב, להגדיל את המרחב בלי לוותר על הביצור. כלומר, אם מגיע איזשהו אויב, אני יכול לסגור עליו בלי לצמצם את עצמי יותר מדי. חוץ מזה שלשער העיר יש מושג. זאת אומרת, בשער העיר יש כל מיני תקסים או דברים שעושים. בשער העיר חלק מהם הלכתיים. מישהו מחזיק רגע את העזרים שלי? תודה. אגב, מה פתאום הוא בצד הזה? למה השער פונה צפונה? איזו העיר הגדולה ביותר והחשובה ביותר שנמצאת כאן מצפון לנו? נכון מאוד?
השער הזה, אני אומר ומדגיש שוב, השער הזה הוא מהתקופה הפרסית, מהתקופה הקדומה של המקדש. בתקופה ההלניסטית השער הזה בוטל. אתם רואים את הרחוב המרוצף הזה שיורד למטה, זה חלקו של השער מהתקופה ההלניסטית. בסופו, יצחק מגן מתאר שער ארבעה תאים. אני אגב לא מצאתי זכר לו בשטח, הוא מראה אותו מאוד יפה בסרטוט, אבל... זה מגדל ביזנטי, זה מגדל ביזנטי. שים לב, הוא מגדל ביזנטי בחלקו העליון, תסתכל את הנדבכים התחתונים שלו, אתה תראה צורה של ריבוע. אוקיי. שמה, אני עוד פעם, אני לא... זה, אבל... מאמין לך. שמה, אמרתי זה משהו. השער הזה בוטל, איך הוא בוטל? אתם רואים את הטרסה הנחמדה הזו כאן. מה שהם עשו, הם לקחו אבני שדה, פירקו את השער, כן, הנדבכים האלה, הפירוק שלהם היה מאוד מסודר, לא ניכר כאן הרס. השלושה נדבכים האלה זה מה שבחרו להשאיר, ועם שאר האבנים פה האלה שאתם רואים, הם פשוט פילסו את השטח הזה, וככה גם הגדילו קצת את השטח של, של הר הבית בעצם. עוד קצת על, על השיפוץ הזה, למה השיפוץ הזה נעשה? השער קודם למקדש? לא, השער נבנה בתקופה הקדומה של המקדש, ואז הרחיבו אותו. אני אראה לכם עכשיו את מה שרציתי לראות לכם קודם. איפה אתה רואה פה את ההרחבה? הטרסה הזו היא השלמה. זאת אומרת, כשהחופרים חופרים כאן, הם מרימים גל אבנים ומגלים את הנדבכים האלו, וביניהם טרסות מסודרות של אבני מילוי. הרצפה בשלב ההלניסטי הייתה בגובה של הנדבך הזה. והרחוב עלה אליו מלמטה. זה השלב הקדום. לא, זה מילוי מהתקופה ההלניסטית, השלב הקדום זה השער עצמו. אני אראה לכם רגע את השיפוץ, כן? איך נראה המתחם בתקופה ההלניסטית. הראיתי לכם עד עכשיו סכמות של הפרסי. זה המתחם בתקופה ההלניסטית. אגב, רוב השרידים שיש לנו כאן, זאת אומרת, רוב המניין ורוב הבניין, זה באמת מאותה תקופה. אתם רואים שגם כאן מגן מסרטט את המבנה באמצע. סתם לסבר את האוזן, הפרסי נגמר פחות או יותר כאן. וגם בצד הזה הוא נגמר פה, הוא מורחב צפונה ודרומה. וקצת מזרחה. יש פה שער ארבעה תאים שאותו אפשר לראות מלמעלה מהמרפסת. אגב, אני שמתי פה את המשנה ממסכת מידות, כי איכשהו גם השיפוץ הזה הוא קצת מחזיר אותנו להעתק של בית המקדש בירושלים. אני אקריא לכם את המשנה. הר הבית היה 500 אמה על 500 אמה. מרחאות, בסוגריים שיחה, זה כנראה העתקה של מה שמתואר ביחזקאל. רובו מן הדרום, שני לו מן המזרח, שלישי לו מן הצפון, מיעוטו מן המערב. מקום שהיה רוב מידתו, שם היה רוב תשמישו. כלומר, לפי המשנה הזו, הר הבית הוא לא היה מרובע. האמירה הזאת של 500 אמה על 500 אמה, זה לא מדויק. בדיוק, זה בעצם אומר 500 אמה רבוע, סך הכל. שימו לב, אני אומר שוב, רובו מן הדרום, שני לו מן המזרח, שלישי לו מן הצפון, ומיעוטו מן המערב. איכשהו פחות או יותר דומה. עכשיו קצת באמת מילה על השיפוץ הזה. אני אסיים שנייה את הנושא ונעשה פה תפילת מנחה. מאיר, עמית מבקש? כן. בכנסייה נעשה תפילת מנחה, זה יכול להיות תיקון מעניין. תיקון טוב. אני מקריא לכם רגע מספר מכבים, לפי התרגום הישן יותר, מהמאה ה-19, אני פרח מזיכרוני המתרגם, אבל אפשר למצוא את זה בגוגל. בואו תשמעו, הוא מדבר על תחילת הגזרות של אנטיוכוס הרשע. ויהי אחר הדברים האלה, וישלח המלך איש זקן מאנטוכיה, ויצווהו ללחוץ את היהודים לסור מחוקות אבותיהם, ולעזוב את תורת השם. וגם, לטמא את המקדש בירושלים, ולחנותו בשם בית יופיס אולימפיוס. ואת הקודש על הר גריזים בשם בית יופיס קסניוס. יען כי יושבי הזרים. אוקיי, מה הכוונה שהם זרים? אגב, יופיס קסניוס... זהו, יופיטר, בדיוק זהוס. מה זה קסניוס, אתם יודעים? מכניס האורחים, המארח, זה המשמעות. אגב, זה מאוד מעניין, כי זה ממשיך לנו גם מסורות אחרות. השלם, כן, שלם שאברהם הולך אליה ופוגש שם את מלכי צדק. לפי השמרונים, שלם זה כאן, זה המקום. ובעצם הוא מתארח אצל מלכי צדק וכולי. השמרונים גם מייחסים למקום הזה סגולות כאלה של קבלת הכנסת אורחים. זה התרגום המקובל. שוורץ תרגם את ספר מכבים, והוא תרגם אותו קצת אחרת, ואני אקריא לכם. כעבור זמן לא רב, שילח המלך אנטיוכוס הרביעי את גרון האתונאי, לא איש זקן, אלא הוא בחר להגיד שהמילה הזאת זקן זה שם שלו, גרון, לאלץ את היהודים לנטוש את חוקי האבות, לא לנהוג כאזרחים, לטמא הן את המקדש אשר בירושלים, ולהסב את שמו לשל זוס האולימפי, הן את זה שבהר גריזים,
כפי שביקשו יושבי המקום, ולהסב את שמו לשל זוס קסניוס. לפי התרגום הזה, זה לא כי יושבי הזרים, זה כי הם ביקשו. השומרונים, לפי, לפחות לפי התרגום הזה, לפי הסופר החשמונאי, מבקשים מאנטיוכוס, אם אתה כבר רוצה לשנות, בוא תתן לנו ונשנה אותו ככה, בסדר? ואז באמת המקדש הזה עובר שיפוץ. גם יוספוס כותב על השומרונים בתקופה הזאת שהם משופעים בטובה. הם היו בטוב, הם היו בשפע ובתקופה של סגסוג, לפחות לפי מה שמראים לנו כאן השיפוץ הנרחב הזה. והנה קיבלתם גם איזשהו הקשר לחנוכה. אוקיי, אנחנו נעצור רגע, נעשה תפילת מנחה, ואז אנחנו נמשיך. בטח, תראו את הפאר וההדר. זה המדרון המזרחי של המתחם המקודש. אתם רואים את גרם המדרגות האדיר הזה שמוביל מבית שער אל בית שער. הביצורים האלה רובם שרדו, זאת אומרת את רובם אפשר לראות היום בשטח. גרם המדרגות מתוכנן לעבור שם בדיוק, מתוכנן לעבור שיקום בעזרת השם בשנה הקרובה. אנחנו לצורך העניין נמצאים, זאת אומרת, כאן למעלה. ובואו באמת נמשיך בנושא שלנו. אז לגבי שער התאים, יש לי פה את העמידה הזו ביחזקאל, שערי תאים אחרים בארץ. עכשיו, בתמונה הזו סרטטתי... אתה מגיע את שער תאים מתקופת הבית הראשון? מה זה? שער תאים מתקופת בית ראשון? השער הזה? כן. לא. זה מתקופה הפרסית. מהממצא של החרסים והמטבעות הוא מהתקופה הפרסית. אגב, עוד ממצא מעניין כאן, עוד הוכחה גם לבית המקדש, זה כמות העצמות. מצאו פה 400,000 עצמות שרופות של חיות טהורות, כולם מבדיקה מדגמית, כולם כבשים, עיזים, בקר ובני טהור, יפה מאוד. רובם מתחת לגיל שנה, הכבשים, העיזים והבקר, והם נמצאו בארבע נקודות מרכזיות, אחת בבור שריפה גדול שאפשר לראות כנצא מכאן, והריכוז הכי גדול היה ממש פה, ליד השער. לפי השערה של מגן, זה מקום שריפת הדשן. זאת אומרת, מנקים את המזבח, שולחים שם את השאריות. כל העצמות האלו היו שרופות. ולסיים במה שממש אפשר עדיין לראות בעיניים. אז סרטטתי לכם כאן, אנחנו נצא, אנחנו נראה את זה, מקום שהשומרונים קוראים לו 12 האבנים. דיברתי איתם על הסרטון המעניין הזה מ-1987, אז שם רואים את 12 האבנים כמדרגת סלע בין עפר ועשבים. היום אפשר לראות את הגל האבנים שהביזנטים שפכו שם, כדי שם כנראה הם אספו את האבנים לבנות את הכנסייה. עוד דבר מעניין שיש לצד 12 האבנים, בחפירה, שמלי בטח יכולה להגיד כמה היא הייתה מורכבת באזור של 12 האבנים, בגלל שזה מקום שעדיין קדוש לשומרונים והם עדיין עולים להתפלל בו, אז החפירה שם הייתה מאוד מורכבת מהבחינה הזו ועדינה. אף על פי כן הוא הצליח לחפור, והוא מצא משני צידי מדרגה של סלע אם, סלע טבעי, נדבחים של אבנים גדולות, מסוטטות, מהתקופה הפרסית. לא אבני גביל, כמו שראינו בחומה, אבנים גדולות, מסוטטות. משני צידי האבן כאילו מיישרים אותה ונעלמים מתחת לחומה הביזנטית. הוא גם פותח, כמו שראיתי לכם את הסרטוט הזה של המתחם, כן? השיקום שלו. אז יש לנו במתחם הזה, בתור ממצא, לא השערה, יש לנו שער תאים בצפון. יש לנו כניסה בדרום, שככל הנראה הוא שמשה מחדש בתקופה ההלניסטית, אבל הצורה שלה לא השתנתה. ובמערב, אומר מגן, במזרח, אם יש לנו כאן שער מהתקופה ההלניסטית, אפשר לשער שיש שער מהתקופה הפרסית, אבל אין. מה שכן יש זה, בצד המערבי, חומה היקפית, שלמה, בלי שער, בצד שפונה מערבה, וזה באמת גם תואם לתיאור ביחזקאל, וגם למקדש היהודי של הורדוס. בצד המערבי, לא מדבר על זה שאין שער, מדבר על זה שהמקדש פונה מערבה. מגן משער שהחומה הזאת שנשארה שלמה היא בגלל ששם האנשים לא אמורים להסתובב. אתה לא אמור להסתובב להיכנס מאחורי המקדש, אתה אמור לבוא מקדימה. ואם אנחנו מוצאים ממש מול הקיר המערבי השלם אזור שבו יש שני נדבחים גדולים מונומנטליים של בנייה פרסית, שעד היום השומרונים מקדשים אותו, אומר לנו יצחק מגן, אוקיי, הנה לכם, קודש הקודשים. לכן הוא גם מסרטט את כל המבנים בשחזורים שלו בזווית קצת מוזרה למתחם החיצוני. כי ברגע שהוא מוצא את 12 האבנים,
ואת המאפיינים הכל כך ייחודיים שלהם, הוא אומר, טוב, אין לי מנוס אלא להגיד שזה קודש הקודשים של בית המקדש השומרוני. וגם כמה סמלי זה שהחומה הביזנטית חוצה אותו ככה לשניים, ממש חותכת את המתחם הזה לשניים באמצע. אני לא ארחיב יותר מדי על הארכיאולוגיה של המבנה הביזנטי. הדבר היחיד שאני רוצה להגיד, שאלו אותי כאן למה הוא לא הרים את הכנסייה, למה הוא לא חפר מתחתיה, הוא לא רוצה למצוא מבנה. אז קודם כל במקומות שהוא יכל הוא עשה את זה, זה היה מאוד מורכב כי הכנסייה האורתודוקסית הייתה מודעת לחפירה הזאת, זה עדיין כנסייה אורתודוקסית, זה שטח שעקרונית יש לה בו איזשהו שייכות. הסיבה השנייה היא שלא כל כך הייתה לו סיבה, במקומות שהוא כן פתח הוא מצא תשתית, ובמרכזה של הכנסייה מי שיסתכל אחורה יראה משטח של סלע אם. סלע אם, ברגע שהגעתי אליו אני יודע שתחתיו כנראה אין כלום. למה יש משטח של סלע אם באמצע כנסייה מתומנת? אתם מכירים קצת ארכיאולוגיה ביזנטית, אדריכלות ביזנטית? כשיש לנו מבנה מתומן בנצרות ביזנטית הוא כנראה מבנה זיכרון. אתם מכירים את הקטיסמה שמירושלים בדרך לבית לחם, אתם מכירים את נסיעת העלייה, אתם מכירים את כפר נחום, אתם מכירים אולי את כיפת הסלע, אל אקצה. למה יש כאן מבנה מתומן מסביב למשטח סלע ישר וחלק? למה האתרים הקדושים השומרונים היום מלבד 12 אבנים נמצאים מחוץ למה שמגן מסרטט כמתחם המקודש להם? אז חלק מהחוקרים התיימרו לענות, וחלק מהתשובות הן שהמקום המקורי שאותו קידשו השומרונים היה כאן. ואם אנחנו מודדים מ-12 אבנים למשטח הסלע הזה שבלב הכנסייה, שכנראה מנציחה את הקדושה הזאת, השומרונית הזאת שלו, ואנחנו משווים את זה למידות ביחזקאל או במגילת המקדש או בכל מקום, אז זה מקום המזבח. קודש הקודשים הוא ב-12 אבנים, והכנסייה מקיפה את מקום המזבח. מה קרה אחר כך? אז בין מינוס 111, יוחנן הורקנוס משמיד את העיר, ממיד על החל מצב לפחות עד שנת 70 לפני הספירה ואולי קצת אחר כך, עד התקופה הרומאית, אנחנו לא כל כך יודעים. הראיות היחידות שלנו הן לא ראיות בשטח, לפחות לא ראיות של בנייה. יש לנו כאן כתובות שהיה מאוד קשה, לאה דיסיגני עבדה מאוד קשה להוכיח שאלה כתובות שומרוניות ולא נוצריות, כן, כתובות ביוונית ובלי יותר מדי, כן, האל האחד שכתוב ביוונית, לך תדע מי זה, אולי זה האל אחד הזה או האל אחד הזה. אז היא הצליחה והוכיחה שהכתובות האלה כתובות שומרוניות. זה הסימן הממצאי היחיד לזה שהיה פה איזשהו מבנה קדוש שומרוני. יש לנו עדויות. יש לנו עדות של היסטוריונים נוצרים שמעידים על הבנייה של הכנסייה הזאת. יש שני היסטוריונים מעניינים, אני לא אפריע ליעיר בהרצאה שלו, אני מניח שהוא ידבר על זה. אני רק אגיד שיש פה שני היסטוריונים, אחד מהם זה יוהנס מלאלס, הוא כתב כרונוגרפיות, אם אני לא טועה במאה החמישית לספירה, לא, סליחה, במאה השישית לספירה, ויש לנו את פרוקופיוס מקיסריה, גם הוא במאה השישית לספירה. שניהם מדברים על הנסיבות של ההקמה של הכנסייה הזאת. אחד מהם כותב שהשומרונים היו עולים לכאן תמיד לפסגת ההר, אבל לא היה להם פה כלום, רק פסגת ההר, לא היה להם מבנה. השני כותב, הקיסר זנון הפך מיד את בית הכנסת שלהם שהיה בהר גריזים לקפלה המוקדשת למרים. למה הוקמה פה כנסייה? אז איפשהו בין מינוס 70 ל-484 לספירה, השומרונים כן חוזרים לעלות כאן, כנראה בונים פה בית כנסת כלשהו, כנראה, לפי גם כרוניקות שיש אצליהם, כרוניקת בבא רבא וכל מיני כרוניקות מאוחרות יותר, נבנה פה איזשהו בית כנסת. אגב, עוד נקודה מעניינת, ממש מחוץ לבית השער, לא הראיתי לכם, אבל יש שם חומה של בית מרחץ מהתקופה הרומאית. הרומאים בונים פה איזשהו מנזרון קטן, וממש כנראה ליד בית כנסת שומרוני. עוד עדויות שיש לנו לזה, זה המקום שהיינו אמורים להגיע אליו, תל הרס, היה בו מקדש פגני, מהתקופה הרומאית של העיר שכם, ובמטבעות ובתליונים של העיר שכם מאותה תקופה, בעיקר קיסר אנטונינוס פיוס, המאה השנייה לספירה וקצת לפני כן, אז מופיע סרטוט של הר גריזים, מופיע גם בחריטות, בנרות, בכל מיני מקומות, ובסרטוט הזה מופיעות שתי פסגות, פסגת הר גריזים, גרם מדרגות שעולה עליה משכם, ובראשה מקדש פגני. ושביל סלול מימין לפסגה מרוחקת יותר, שבראשה שלושה עמודים. מה זה? אין איש יודע, אולי זה בית המרחץ הרומאי הזה, אולי זה בית כנסת שומרוני. ובאמת, ב-484, כחלק ממרידות שיעיר ידבר עליהן, הקיסר הביזנטי זנון משמיד את מה שהיה פה, לוקח את האבנים שנותרו גם מתקופת יוחנן וגם מבית הכנסת, בונה את הכנסייה הזאת. השומרונים לא מוותרים, הם עולים ונלחמים, וזו מלחמה שנמשכת
היא עוברת שיפוץ. שוב, אני לא ארחיב על הארכיאולוגיה של הכנסייה, למרות שיש לנו פה גן אדריכלים מדהים לאדריכלות ביזנטית, אבל היא עוברת שיפוץ. כמו העיר השומרונית שמתבצרת, גם הכנסייה מתבצרת, ובנוסף יוסטיניאנוס, הקיסר יוסטיניאנוס, מרחיב את המתחם של הכנסייה צפונה, מכניס את הבית מרחץ הרומאי, יוצר מאגר מים חדש. זה פחות או יותר סופו של המתחם המקודש בראש ההר השומרוני כמבנה בנוי. אחר כך אנחנו לא מכירים בנייה של מבנים של שומרונים, יש לנו את המקם הנחמד הזה פעם אחרינו, אבל זה החתימה. אם אתם שואלים את השומרונים היום אם היה להם פה בית מקדש, אני אגיד לכם שלא. היה פה משכן מתישהו, והוא לא כאן, הוא שם, יותר רחוק, יותר דרומה, אבל מבנה בנוי מעולם לא היה פה. אגב, ממש בסיכומו של דבר, זה שמגן עם כל חפירותיו והמאמצים שלו יכול להצביע לכם רק על המעטפת, זה מחזק את הסברה. כן, כל השומרונים המלומדים יותר שיכולים באמת, שאפשר לדבר איתם על הארכיאולוגיה פה של המקום, יגידו לכם שהנה הוכחנו באמת, לא היה פה שום מבנה. טוב, תודה רבה לכם שהייתם איתי ככה בקור ובגשם. יותר ממה שדיברתי יש עוד מה לדבר, ואנחנו נחזור לכיוון העולם ונשמע.